לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. היום מבחן השוואתי חשוב, מבחן בין שני ענקים, שתי מכוניות בולטות ואהובות בשוק הישראלי. מצד אחד, אטו 3 של BYD. BYD הוא קונצרן הרכב החזק ביותר בסין, שהיא תעשיית הרכב הגדולה ביותר בעולם. רק השנה האחיזה בשוק של 12.1%, ולא רק זה, הוא גם יצרן הסוללות השני בגודלו בעולם. סתם כדי לסבר את האוזן, רק השנה בחודש מרץ, שהוא לא חודש חזק במיוחד, BYD מסרה 300 אלף מכוניות. לדעתי בישראל אין נתון כזה בשנה שלמה. בשנה החולפת, בשנת 2023, נמסרו בישראל 270 אלף מכוניות. ואנחנו לא סתם אומרים את זה, כי אם יש משהו אחד שצריך להטריד אותנו ממותגים הסינים, שיש לנו כ-20 מהם כאן בישראל, זה שחלקם בסין יש להם קשיים כלכליים של ממש על סף שיטת רגל. אז כאן יש לנו קונצרן שבא בכדי להישאר. גם כאן יש לנו קונצרן שבא בכדי להישאר. זיקר איקס שייך לקונצרן ג'ילי, שהוא השלישי בגודלו בסין עם נתח שוק של 8%. והוא מאגד בתוכו מותגים כמו פולסטאר, וולבו, סמארט, לינקנקו וכמובן ג'ילי, ככה שהוא לא רק קונצרן חזק, הוא גם כן משתף מידע של מותגי פרימיום. אטו 3 היא המכונית הנמכרת ביותר בישראל, היא מעל 14,000 מכירות בשנה החולפת, ורק הרבעון הראשון של השנה עם קצת מעל 5,000 מסירות. ותוסיפו לזה ש-BYD קיבלה ממגזין אוטו את תואר מותג השנה. זיקר איקס הגיע אלינו רק עכשיו, הוא התקבל בזרועות פתוחות, והוא כבר הספיק לקטוף את תואר קניית השנה של מגזין אוטו. הולך להיות מעניין, משפט על איך שזה הולך לעבוד, אני ועד כמו תמיד נבחן את שתי המכוניות ביחד, וכשהפעם ניתן דגש לדברים שחשובים לנו באמת במבחן כזה. שימושיות, בטיחות ויכולת אימון בעיר. שנתחיל? כן. יאללה. אטו 3, רכב תנאי קומפקטי שנחת בישראל בשנת 2022, מגיע בשתי רמות גימור. רמת הכניסה עולה 169 אלף שקלים, ורמת הגימור הגבוהה יותר, דיזיין, כפי שיש לנו כאן, עולה 176 אלף שקלים. זיקר איקס מוצע בשתי רמות גימור. האחת נקראת לונג רייג' והיא זאת שנמצאת כאן, עולה 185 אלף שקלים. יש גם כן רמת גימור חזקה יותר, עם שני מנועים, הנהג כפולה מעל 400 כוחות סוס, והיא עולה 205 אלף שקלים. תגיד, מבחינת המראה החיצוני, יש שאלה בכלל? אטו 3 הגיע אלינו לפני שנתיים, וכשהוא הגיע הוא היה מאוד מיוחד ויפה, ועכשיו התרגלנו אליו. נכון, לעומתו הזיקר איקס, בטח בצביעה הזאת עם התאורות האלה, אני חושב ש-100% מהאנשים יסכימו שהוא מסובב ראשים. לא יודע אם הייתי הולך על 100%, 99-98%. טוב שבאת. מבחן השימושיות נתחיל בתא המטען. כרגע כשרצפת ההטענה על המצב הגבוה, המצב נראה די זה. מה שטח האחסון אצלך? 362 ליטר. יש לי עוד תא קטן מתחת לרצפה, ויש לי 4 ווי הגינה ו2 ווי תליה. אז לי אין ווי הגינה, אבל כשאני מוריד את רצפת ההטענה, אמנם מתקבל סף הטענה גבוה, אבל נפח מרשים של 440 ליטר. כך שזה יתרון לאטו 3. לך יש תא מטען מלפנים. כן, אבל קטן. 15 ליטר. נכון. תא כפפות? אין. לי יש. גם שטח אחסון תחת הקונסולה המרכזית, יש פה, לך יש וף קטן, פה יש תא אחסון יותר גדול תחת משענת היד, בדיבונים של הדלתות הם די זהים. בקיצור, נקודה לאטו 3. 1-1. אנחנו עכשיו, חלק מיכולות התמרון זה להיכנס לחניה צפופה. אוהד המצחיק הזה יצא מהאוטו, הוא לא מוכן להיות מאחורי ההגה, הוא רוצה לוודא שאני לא אכנס לו בפגוש האחורי של הבמבה, כי אי אפשר להשיג פגוש כזה. אז אנחנו נשלב לרוורס, וכבר מצלמת המעוף ציפור ב-BYD היא מצוינת, וגם המצלמה האחורית טובה. ומה בעצם רוצים להבין? רוצים להבין איפה הגלגלים נמצאים. יש פה גם קווים מאוד ברורים שמסמלים את המיקום שלהם, ואני יכול להסתכל פה רק על המצלמת מעוף ציפור ולדעת בדיוק בדיוק איפה אני נמצא. מה כן קצת מקשה עליי, זה כל הראות לדופן הימני של הרכב. זאת אומרת, אני לא רואה טוב מה קורה מצד ימין של הרכב. לא מצחיק אותנו. אבל אני כן לפחות יכול להסתמך פה על המצלמה. אני לא חושב שיכול להיות איכות ביצוע יותר טובה ממה שיש לי פה עם מערכת המצלמות הזו. רגע לפני שממשיכים, אם אתם רוצים לצפות בעוד סקירות ומבחנים משוואתיים, ובכלל מבחנים על כל הרכבים שנוסעים על כבישי ישראל, חפשו אותנו בערוץ אוטו ביוטיוב, תלחצו לפעמון, ואנחנו נדאג להתקן אתכם בכל פעם שנעלה סרטון חדש. הנושאים של ה-BYD, כמה דברים חשובים שצריך לדבר עליהם, אבל בואו נתחיל קודם כל בעיצוב. תא נושאים שמח. קושקש.
קושקש, יש פה המון צבעים, יש פה שחור וכחול, וסוג של כסוף כהה כזה, ובז'ו, אוף ווייט, או איך שזה לא יהיה, ונגיעות אדומות, ופה יש כסוף רגיל, ופה יש אחד שהוא מוברש, אבל זה שמח. כן, ויש פה גם ככה שלושה מוטיבים עיקריים, אחד מעולם המוזיקה, פתחי מיזוג האוויר בצורה של דיסקים, גם אני אוהב את הידית פתיחת הדלת על גבי הטוויטר, מעבר לזה, כל הדשבורד הזה בצורת צדפות שמתכתב עם הקסקסים על קורה C, יש להם עניין עם מים וים ל-BYD. מים וחשמל, זה לא משנה. כן, והדבר השלישי שאהבתי זה ידית ההילוכים שככה מגיעה מעולם המטוסים בכלל, מרגיש את היער. תקשיב, גיא גיאור זה שם של קרבנית, אני לא יודע מה אתה. הנה, הקרבנית שלכם. אבל סך הכל, טען עושים שמח. תשמע, אם רגע נדבר על נוחות, אז... אני מאוד אוהב את הקונסולה המרכזית הזאת, גם את העיצוב, גם את הנוכחות שלה היא באמת נאה, אבל גם ברך שמאל שלי נתקעת בידית של דופן הדלת כי היא מאוד בולטת החוצה. נכון, זה... צפוף. אחד מהחסרונות כאן מלפנים יחסית צפוף. מעניין שמאחור זה בדיוק ההפך. מאחור יש המון מקום לכל כיוון, באמת אחלה לגמרי, אין לנו תלונה שם. יש שם פתחי מיזוג במרכז. נכון, פתחי מיזוג במרכז, גם כאן פתחי המיזוג. ככה מאוד שימושיים, והאוויר מתקבל כמו שצריך, וגם מפתח הדלת מאחור מצוין. נכון. בוא נדבר קצת על אבזור, אנחנו נמצאים ברמת הגימור הגבוהה ביותר, וכיה לזה כך גם רשימת האבזור, דלת המטען שנפתחת חשמלית, משטח טעינה אלחוטי לטלפון, חימום למשאבים הקדמיים, כמה זה חשוב במדינה חמה כמו שלנו. בסדר, כמה עונות עם קיץ יש לך? 3. זה נכון. מה עוד יש לנו פה ברמת הגימור הזו, תאורות אווירה, כמובן מערכת מצלמות היקפיות מצוינת, וגג פנורמי נפתח עצום בגודלו עם צילון נגד השמש. בואו נדבר על הנדסת אנוש. אוקיי. כמיטב האופנה, הכל כאן זה מתוך מסך מולטימדיה אחד גדול, אני אישית פחות אוהב את זה, בטח כשאין לך בקרת מיזוג נפרדת. מצד שני, יש כאן עוד כמה כפתורים חיצוניים. נכון, יש פה כפתור אנלוגי לקיוז עוצמת הווליום, וכמה כפתורים ככה למערכות הבטיחות. בסך הכל סביר. כן, אנחנו לא אוהבים שכל הפונקציות נמצאות בתוך מערכת המולטימדיה. אני כן אלחץ פה עכשיו על כפתור שסובב לנו את מערכת המולטימדיה לצורה אורכית. היום אני מבין שזה בשביל ניווט, אז ככה שתוכל לראות יותר מהמפה, אבל חוץ מזה, זה עד היום לא ברור לי. אתה אמרת ניווט כי אתה מרגיש קברניט? נכון. אז אנחנו במבחן הנסיעה ב-BYD אטו 3. בואו נתחיל בנתונים יבשים. מנוע קדמי, הנעה קדמית, 204 כוחות סוס, 7.3 מ-0 ל-100, נהירות מרבית 160 קמ"ש, מהירה סוללות 60.4 קילוואט שעה. טווח נסיעה? במבחן שלנו 340 קילומטר. היה לנו גם מבחן מאוד נצפה בדרך לאילת, האוטו הזה הגיע כמעט עד אילת. כמעט. אבל סך הכל, תשמע, אני חייב להגיד לך, יש פה נוחות נסיעה, זאת אומרת, עבודת מיתלים מצוינת. כן, המיתלים פה מקוילים על הצד הרך, וזה בסך הכל אחלה, הם לא רכים מדי, זאת אומרת, אין פה נדנוד, לדוגמה, אם אתה עולה על במפה, ואתה יורד ממנו, הוא לא ממשיך לך את הזה, הוא יחסית מרוסן, כמובן, בגבול ההיגיון, יש פה המון משקל. כן, מבחינת איכות הנסיעה, כלומר, הרעשים מהצמיגים, מהרוח, סך הכל זה רכב חשמלי והוא מאוד שקט, אבל יש קצת רעשי... שומעים טיפה רעשי כביש, טיפה רעשי רוח, שומעים גם טיפה תמסורת. יש פה איזה משהו. כן, בקטנה, אבל עדיין כמכלול זה באמת בסדר. תקשיב, מבחינת נסיעה דינמית, יש לי תחושה כזה כל פעם עם הנעה קדמית והמומנט החשמלי הזה, שכשאם אני לוחץ את הגז, מה שאני לא אמור לעשות, אבל אם אני לוחץ על הגז באמצע סיבוב, גלגלים בוחרים. שהוא ירחיב את הפנייה, כן, אבל כאן איכשהו זה עדיין מובא בצורה יחסית מעודנת, ככה שזה לא יפתיע נהג לא מיומן או נהג שידחוק קצת יותר ממה שצריך. עכשיו, משהו שאמרנו שאני נתן עליו דגש, בטיחות. יש לנו פה את הכל? כן, כמעט את כולם. אבל איך הביצוע? בכל הנוגע לזיהוי תמרורים, יש כאן כוכבית, כי בחדרה, בעיר עצמה, היא אמרה שמותר לי לנסוע 70 קמ"ש, ואם הייתי נוסע שם בדיוק איפה שהיא אמרה, הייתי מקבל פלאש ממצלמה, שחבר קיבל שם לפני חצי שנה על 62 קמ"ש. אתה חושב שהבעיה היא במערכת הבטיחות, או הבעיה היא בחדרה? הבעיה היא בחבר. תא הנוסעים של הזיקר איקס, בואנה מרשים. מרשים מאוד. עוד. תראה, אפילו בדברים שאנחנו לא נוגעים בהם, תסתכל על קורות A, על האלקנטרה, או בת שהוא דמוי אלקנטרה, או מה שזה לא... תראה איזה יופי. ותראה את הידית אחיזה מאלקנטרה, ותראה בצד שלך, במקום ידית אחיזה, מרתיק מאוד מקורי למשקפיים. עכשיו, לא רק זה, יש לנו פה כל מיני ווי תליעה מגניבים, גם בקורות B, גם פה, בקונסולה המרכזית, זאת אומרת, דברים שלא זוכר מתי ראיתי.
לא, לא, זה יפה, זה מקורי וזה בעיקר אלגנטי מאוד, זה לא מצוצע, אין כאן המון צבעים, אין כאן, אבל זה פשוט יפה. נכון, העיצוב אלגנטי יותר, גם הגימור הזה על גבי הדשבורד ואיכות החומרים מרגישה, כאילו, אני רוצה להגיד רמה יותר גבוהה, אבל לכל הפחות יותר נקי, באמת יותר אלגנטי. נכון, וגם הרמה יותר גבוהה. כן, תשמע, וגם איכות ההרכבה היא טובה, בסך הכל במובן הזה, תרון קהל הזיקר. כן, כן, לוח מכוונים. תראה איזה יפה, הוא לא גדול מדי, אבל הוא בול, הוא בול בהכל, כאילו, בצבעים, באיך שהוא מגיש את זה, הוא יושב לי בול פה בפתח של גלגל ההגה. כן, לוח המכוונים שלך נראה טוב. אגב, גם כאן וגם ב-BYD הוא מתכוונן ביחד עם ההגה, אבל איזה הגה יש לך? נכון, הוא על גבול המרובע, אבל הוא יפה, ותראה פה את הצבעים פה באמצע, את ה... כאילו נחושת, כמו אבבים, כמו זה פה, שני כפתורים, פה שום דבר יותר מזה, זה יפהפה. אבל לא מספיק יעיל מבחינת הנדסת אנוש. מה, הריבוע? לא הריבוע, הכפתורים, ושאתה לא יודע בדיוק מה ומי, כמו זה שאין פה כמעט כפתורים. אבל אתה יכול לשלוט מפה על המזגן. אתה יכול לשלוט על המזגן. לא, לא מקורי. גם מערכת המולטימדיה, גרפיקה ורזולוציה, יש פה תמונה מדויקת של הזיקר מבחוץ, באותו צבע של הרכב, נראה מדהים. מערכת מצלמות היקפיות טובה. מבחינת אינטואיטיביות, בכלל, הנדסת האנוש, תשמע, בעיניי הייתה טובה יותר באטו 3. נכון, וזה לא שהיא שם מהמצטיינות, פשוט פה אין כמעט כפתורים, הכל זה אשכרה מתוך לוח המולטימדיה. אין לך כלום חוץ מזה. אבל מה התחושה שהכי באה לידי ביטוי אחרי שאתה מתיישב באטו 3 ושאתה מתיישב בזיקר X? מרחב. בול. מרחב, תראה, אין פה כלום באמצע. מזכיר את האיוניק 5. ממש, תראה איך אני יושב, אני יושב עם, בישיבה מזרחית. כן. גם הדופן חלקה לחלוטין ונוחה, וגם פה זה שבינינו הכל פנוי, נכון, זה בא על חשבון שטח יחסון שיש ב-BYD ואין כאן, אבל קודם כל הייתי יכול להאמין כמו מה שאני רוצה. בדיוק. וגם, תשמע, המקום הזה נותן תחושת מרחב, אני מאוד אוהב את העיצוב של המשנת יד, גם היא עם תא יחסון קטן, אבל זה שפה ממוקם הטלפון עם הטעינה האלחוטית שלו, פשוט עיצוב מדליק. מדליק, מעניין, אלגנטי, נקי. אני אף על האוטו בקטע הזה. תראה, גם המושב פה מרגיש ככה איכותי יותר. כן, הוא איכותי יותר, הוא טיפה יותר טוב, אבל לא בכזה. כן, מה קורה מאחור? מאחור המושב נמוך יותר, המרחב בסך הכל בסדר. פתחי המיזוג שם. הם לא מגיעים מהאמצע, הם מגיעים מקורות בי, ומקררים נדר את הברכיים. אז שווה לקרר כן, קצת לפני. ובוא תגיד יותר חמור מזה, של מי שיושב מנפנים, פתחי מיזוג האוויר ממוקמים מעל ומאחורי מערכת המולטימדיה. אני חייב לומר לך שקשה מאוד להגיע, זאת אומרת, לקבל מהם זווית ישירה לפנים. נכון, גם כן, הכיוון שלהם זה ממש כמו טסלה, כאילו עם האצבע, אני פחות אוהב. סך הכל, במובן הזה, יתרון ל-BYD. נכון. אז אנחנו ברמת הגימור הנמוכה יותר בזיקר X, ועדיין רשימת תבזור מכובדת. נכון, יש לנו תצוגה עילית שהיא אגב מאוד יעילה אם אתה מחבר את הניווט ב... אנדרואיד אוטו לדוגמה, אתה ממש רואה את החצים זזים לך כשאתה מגיע לכיוון העיכול. אני מאוד אוהב אותה. אגב, גם לא היה לנו תצוגה עילית ב-BYD. נכון, לא הייתה לנו תצוגה ב-BYD. אוקיי, פה גם שני המושבים מתכווננים חשמלית, דלת המטען שנפתחת חשמלית. מה עוד? יש לנו גג פנורמי, אין לנו חימום למושבים, אבל יש לנו חימום להגה. אגב, פה הגג פנורמי לא נפתח, והשמשה שלו אמורה להתבהר ולהתקעות באופן אוטומטי. נכון, זה לא תמיד עובד בשמש. אמרתי, על פניו. גם, יש לנו פה כפתור פתיחת דלקט חשמלי, ומבחוץ, משהו שלא ראיתי, זאת אומרת, יש מצב סגור לחלוטין, במצב פתוח, אפשר להכניס את האצבעות, וזה כבר פותח את הדלת ממש לבד. כן, יש שם חיישן כנראה שקורא את האצבעות שלך, קברנית גיא, ופותח לבד את הדלת. בוא נבדוק תמרון, נעשה חנייה. ברוך, חכה, אני עוצר ואנחנו נתחלף. תסעת? אני הולך להסתכל שאתה לא מפרק לי את הפגוש. אין איך פרק לי את הפגוש. אוקיי, גם פה נבצע חנייה. שוב פעם, בוא נראה את מערכת המולטימדיה, אוהד מלפנים, שומר על הפגו של הבמבו. בא לי לתת לו נגיעה קטנה. אוקיי, אז פה בזיקר X יתרון משמעותי בזכות הראות החוצה, במיוחד לדופן הימנית. אני ממש רואה מה קורה בצד ימין של הרכב. מעבר לזה, מבחינת המצלמות, אז פה מצלמת מעוף הציפור פשוט פחות טובה ממה שקורה ב-BYD, בעיקר בגלל שהיא מעוותת את התמונה בקצוות שלה.
אז קשה מאוד להסתמך עליה, ב-BYD ממש הסתמכתי עליה. פה אני מעדיף להסתמך על המצלמה האחורית, שהיא באיכות ממש טובה, אולי אפילו יותר טובה מה-BYD. אוקיי, מבחן הנסיעה זיקר X, בוא שוב פעם נתחיל בנתונים מבישים. מנוע אחורי, הנאה אחורית, 272 כוחות סוס. 5.6 שניות מ-0 ל-100, מהירות מרבית של 180, 66 קילוואט שעה מארז הסוללות. קודם כל בביצועים הזיקר X לוקח, גם מצויד בהנאה אחורית, יותר כוחות סוס, יותר מהיר, מהירות מרבית יותר גבוהה, ביצועים של הזיקר X. לגמרי. מה מבחינת גם איכות הנסיעה? תראה, בידוד הרעשים פה יותר טוב. שומעים פחות כביש, שומעים פחות רוח, שומעים פחות את התמסורת. מצד שני, נוחות הנסיעה... הרסת לי, רציתי להגיד שיש פה... לא, זה בסדר, נוחות הנסיעה פחות טובה. פחות טובה, כאילו, בפער. היא פשוט לא טובה, כזה. יש פה איזשהו נדנוד כזה במרכב, נכון? אתה יורד מבמפ, הוא ממשיך להתנדנד, הריסון לא מספיק טוב, והוא תמיד נע על המתלים. איך זה משפיע על הדינמיות של הרכב בנסיעה? בסופו של דבר יש פה רכב באמת עם ביצועים טובים. נכון, אבל אין לך מספיק ביטחון בגלל שהוא נע כל הזמן. אין מספיק ביטחון. איך הדבר הזה משפיע על הנסיעה הדינמית של הרכב? תראה, אם אתה מתכוון לתקוף איתו עיכולים, רצוי שתהיה סופר מיומן. ב-BYD לדוגמה, החבילה מאוד מאוזנת ומאוד אחלה, והיא לא תנסה להפתיע אותך כאן. אתה יכול לתפוס אובר ביטחון ולשלם על זה. אתה תשלם על זה, אתה פחות נטוע עם הרכב הזה. טווח נסיעה? במבחן שלנו 370 קילומטרים, כ-7% יותר מאשר ה-BYD. יפה, זה לא הרבה, אבל זה יותר. ודווקא בקילומטראז'ים ששני הרכבים האלה מצוידים, 30 קילומטר פה יש להם משמעות יותר גדולה. כן, בדרך כלל כשאתה מגיע ל-30 קילומטר ברכב חשמלי, אתה מתחיל כבר לפחד, אתה מתחיל לראות איפה ומה ואיך, ופה יש לך את העוד 30. יפה. אוקיי, והחלק החשוב ביותר, מערכות בטיחות. יש כאן כמעט את הכל, ממש כמו ב-BYD. הן אוהבות להיכנס לפעולה קצת יותר מהר, ובכל מה שנוגע לזיהוי תמרורים, ממש כמו ב-BYD, יש לנו פה בעיה קטנה, שם. זה היה, אתה יודע, נתנו לך לנסוע קצת יותר מהר. כאן המערכת זה הייתה בכביש הסרגל, למשל, שמותר לי רק 50 קמ"ש לנהוג. אה, אז היא באה לחומרה. לחומרה, כן. לטובת הרישיון. עיכוב תנועה זה גם דוח. אז אני שם לב בעצם שבבטיחות שני הרכבים יצאו טקו, וגם בתמרון, אמנם המערכת מצלמות של ה-BYD במעט נוחה יותר, בעיקר מצלמת מעוף ציפור, בזיקר X, בזכות המרחק, בין המראות לקורה A, הראות פה החוצה יותר טובה. אז גם זה סוג של טקו. אוקיי. Okay. שנסכם? אוקיי. Okay. מסכמים? בוא נדבר על מה שהיה לנו, בוא נדבר על תוצאות. אז מבחינת עיצוב, איכות נסיעה, טנוסים, טווח נסיעה וביצועים, ידו של זיקר X על העליונה. מולו אטו 3 עם שימושיות, הנדסת אנוש ונוחות נסיעה. ובטיחות ותמרון, טקו. סך הכל. 5 נקודות לזיקר X, 3 נקודות לאטו 3. אלה הנתונים היבשים, אבל כשמשקללים את הפרמטרים הקצת יותר חשובים, כמו נוחות נסיעה או שימושיות, וכאן ידו של אטו 3 היא על העליונה, ואין ספק שזה יקסום ללא מעט משפחות. נכון, אבל מולו זיקר X מרגיש מעודכן יותר, אפילו בעיצוב מבחוץ ומבפנים, ובכלל כמכלול, גם אם לא הרבה יותר, הוא מציע יותר. אז לא בנוקאוט, זיקר X מנצח את המבחן. אהבתם את המבחן ההשוואתי בין הזיקר X ל-BYD אטו 3, ואתם רוצים לצפות בעוד סקירות במבחני דרכים שאנחנו עושים על כל הרכבים שנוסעים על כבישי ישראל, אז חפשו אותנו בערוץ אוטו ביוטיוב, תלחצו על הפעמון, ואנחנו נדאג להתקן אתכם בכל פעם שנעלה סרטון חדש. ואם אתם רוצים לקנות רכב חדש ולא יודעים במה לבחור, תתייעצו איתנו, נעזור לכם בחינם. חייגו כוכבית 3262 ונעזור לכם למצוא את הרכב שהכי מתאים לכם. וגם נספר לכם שיש שלוש שנות בישראל שקוראים להם קיץ.